בגלל שכל יהודי זה קודש, כל יהודי הוא חלק אלוקה ממעל, כל יהודי נפחה בנשמה מהקודש העליון, ולכן אסור לי ללגלג על שום יהודי, זה עבודה. מישהו אמר לי ש-30 שנה הוא לגלג על אנשים במוח, בלב. 30 שנה, הוא אומר, ולא התייאשתי. אחרי 30 שנה הוא הצליח להתגבר על הוא אומר שהוא טוען שזה התיקון שלו. התיקון שלו. היה בתוך הלב מלגלג על כולם. לועג, מלגלג, מזלזל, דוחה. ומה לו? ממש מלחמות. 30 שנה בן אדם עובד על המידה הזאת, לא ללגלג לבני אדם. אז כשהוא התחיל להיכנס לחסידות, זה היה לו כבר הרבה יותר מהר, קפיצת הדרך. יש בתניה, פרק למד ב', זה לב התניה, יש שם ממש עצות, איך לא ללעוג לבני אדם, איך לא לזלזל באנשים. שאדם יודע שכל הנשמות מחוברות. יש באופן כללי חיבור נשמות ישראל, באופן כללי. אז רק הגופים מחולקים, אבל יש באופן כללי חיבור נשמות ישראל. אז איך אפשר שאנחנו בעצם, אין דבר שיותר מחבר את האדם לשני מזה שאנחנו שורש אחד מצד הנשמות. וכל שכן, תמיד יש תמיד קהילות, קהילה כזאת, קהילה כזו, אז בדרך כלל הנשמות שם מחוברים גם גלגול קודם. זה דבר ידוע. אז אסור לאדם, אומר הזוהר, לקרוא לחברו בשם גנאי. למה? כי כל ישראל באופן פרטי נקראים קודש. כל יהודי נקרא קודש.